ברוכים הבאים לערוץ של סף פניגר הפיימוס. זה סרטון של תורמים חטיפים. החברות שלי שרואות את זה עכשיו, אני אוהבת אתכם. נתחיל מזה. טוב, אז זה החטיף הראשון, וזה נראה ככה. אנחנו תורמים כל אחד איתם. סאלה סבבה. וואי, זה טעים. כן, אבל זה כמו אבל טאבו צ'יפס רגיל. זה רגיל, זה זה כמו סתם. טאבו צ'יפס. את זה, את החטיף הזה, קנינו בטסה. זה ממש דומה. במדד, אנחנו נותנים 5 מתוך 10. כי זה דומה כי לטאבו זה צ'יפס. רגיל. כן. בוא נבחר את זה. אפשר לה... בוא נפתח את זה. רגע, נפתח ונחזור לך. אנחנו תואמים. 3, 4 ו... וואו. וואו, שמעו שזה אחד טעימים. זה ממש טעים. את זה קנינו בטסה. מצוין. איזה מיטה?